סליחה, חברים, בא לכם להופיע בשלשון רחוב כמה דקות? לא. בת המשפחה. כן. אתה אבא, אימא ובת. יפה. בא לכם כולכם ביחד, שעשון רחוב, נושא פרסים, 10,000 שקל ב-10 דקות. וואי, זה מתלכו אתם, אני מחוץ לפחות. למה את לא רוצה? לא מעוניינת, לא מתאים לי, אבל הם בכיף. מדובר בשעשון שקוראים לו Famous Face. וואי. אני אשאל אתכם שאלה, טריוויה. אוקיי. אתם לא עונים עליה. אתם צריכים לבחור מפורסם אחד מתוך השלושה, אוקיי. שענה נכון. אם צדקתם והוא אכן ענה נכון, קיבלתם את הכסף. יותר קשה מטריוויה, אתה יודע. זה אינטואיציה פנימית. יותר קשה. אז אנחנו תלויים בהם עכשיו. אתם תלויים במפורסמים. ענו נכון, ובחרתם את הנכון, הרווחתם את הכסף. יאללה, הולכים. בחרתם וענה לא נכון, הלך הכסף. נתחיל עם שאלה ראשונה? יאללה. תתחיל עם שאלה ראשונה בל 500 שקל, שאלה ראשונה. איזה סגנון ארכיטקטוני מאפיין את העיר הלבנה בתל אביב? בואו נראה את המפורסמים שהמחשב בחר לכם לשאלה הזאת. אוקיי. המפורסמים שהמחשב העלה בגורל לענות על השאלה הזאת, הראשונה היא השחקנית התיאטרון אסתי זקהיים, גם שחקנית טלוויזיה. השני זה דניאל סלמון, מלחין וזמר מצוין. ושחקן הפיג'מות, מלחה בערוץ הילדים וחברי הטוב, עודד פז. אחד מהם ענה תשובה נכונה ומדויקת על השאלה ששאלתי אתכם ב-500 שקל, איך נקראת העיר הלבנה בתל אביב. אני הייתי מאמנת על אסתי. היא נראית לי תל אביבית, אסלית, יודעת, בול. עודד, לא הייתי אומרת. אני חושב שהיא לא מפה בכלל, אסתי זקהיים. אני חושבת שהיא יודעת. עודד פז, אני לא יודע, אני חושב שהוא צעיר בשביל זה. גם אני חושבת שהוא צעיר. אני הייתי הולך על דניאל סלומון. אני חושב שהוא תל אביבי בדם. מאיפה אתה יודע שהוא תל אביבי? הוא תל אביבי, זה עם כל השירים פה, זה מפה. מה, מאיפה כולם יושבים? אני חושב מפה, איפה הם יושבים? רגע, אם עכשיו אנחנו טועים, יש לנו... יש גלגל הצלה אחד בכל המשחק. גלגל הצלה בכל המשחק. אני הולך על דניאל סלומון. אני אלך עם אמא שלי. דניאל סלומון. אז אתה אומר שאלה תשובה נכונה, אבל לפני שנראה את דניאל סלומון עם התשובה הנכונה לדעתך. אוקיי. אתם אמרתם שעודד פז בטוח לא יודע. את זה הסכמתם שניכם. כן. שהוא בטוח לא ידע. כן. אז בואו נראה קודם כל מה אמר עודד פז, שאנחנו נחשב בדרך הנכונה. איזה סגנון ארכיטקטוני מאפיין את העיר הלבנה בתל אביב? אוקיי. אני דווקא מבין עכשיו בארכיטקטורה קצת, אני בדיוק סיימתי לבנות בית. אבל אני לא יודע איפה נמצאת העיר הלבנה בתל אביב בשביל לתת את התשובה הזו, אז אני אגיד שהסגנון הוא ללא ספק מודרני. או שלא. כנראה שלא. אז הוא לא ידע. הוא לא ידע. הוא לא ידע. זאת אומרת, אתם בכיוון, יש עוד סיכוי. אנחנו בכיוון, אני הלכתי על דניאל סלומון. עכשיו, בואו נראה מה אומר דניאל סלומון, ואכן הוא ידע את התשובה הנכונה, אני מקווה משלכם. סבא שלו. 500 שקל. הסבא שלו. הסגנון הארכיטקטוני שמאפיין את העיר הלבנה בתל אביב קרוי באוהאוס. זה נכון! זה נכון, באוהאוס זאת התשובה הנכונה, ויש לכם 500 שקלים. 500 יפה, כן. כל פעם שורים מפורסם אחד שעונה על שאלה, באופן אוטומטי אנחנו תורמים בשמו 1,000 שקלים לעמותה שהוא בחר. כל הכבוד. אז גם אם לא זכיתם, כל פעם שראיתם מפורסם, הוא תרם 1,000 שקלים לעמותה שהוא אוהב. יפה מאוד, כל הכבוד. ואנחנו עוברים לשאלה שנייה על 1,000 שקלים, זה 1,000 שקלים שלכם, לא שלהם, כמובן. אוקיי, אוקיי. אבל הפעם אנחנו רוצים לדעת מי לא ידע את התשובה הנכונה. כלומר, מי טעה. אולי זה יותר קל? אולי זה יותר קל אפילו. בוא נראה, אוקיי. אני רוצה שתגידו לי מי לא ידע את התשובה הנכונה. מי צייר את ציור החמניות המפורסם? מי לא ידע את השאלה הזאת? את יודעת? כן. מי? ברור, ון גוך. קליל. בוא נראה שמי. מי לא ידע? בוא נראה איזה מפורסמים המחשב מעלה בגורל הפעם. וואו. יפה. המחשב העלה בגורל את המפורסמים הבאים. הראשון, הקומפוזיטור והסטנדאפיסט, קומיקאי, ננסי ברנדס, הרומני והמקסים. כן. השנייה הזאת, גילי סער, דוגמנית ומגישה בטלוויזיה. ו...
מעיין ובת אל, מהמרוץ למיליון. שתי הפרסיות שלנו, מה, זה חבל על הזמן. מי לא ידע את התשובה הנכונה? הם יודעות. הם יודעות. הם יודעות? הם יודעות. ננסי ברנדס, הוא הרבה... בוודאות ידע. לא, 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 דווקא ההפך. הוא חובר מאוד לשימי תבורי. אז הוא יודע. אז הוא יודע. שימי תבורי הזמר. זמר, שימי תבור הוא... חבר שלו. אז בגלל ששימי תבור יודע. יכול להיות שהוא יודע. אולי זה הפוך על הפוך, אבל? יכול להיות. אבל ההיגיון אומר לי ש... רק שהם לא יפילו אותנו, הן צעירות מדי, יכול להיות ש... פה אני חושבת שעשו לנו הפוך על הפוך. ונלך על... ואני חושבת שנלך עם מעיין ובת אל. עם שלה? כן. נלך עם... אני לא אומר שהוא לא... לא אמרתי את זה. אני אלך עם הבת שלי הפעם. הצייר שצייר את תיאור החמניות, ואנחנו במקרה יודעות את זה כי בת אל היא חובבת אומנות, ואני חובבת אומנות. אני גם, אני... הרקע שלי זה אומנות. אז במקרה אני יודעת שהצייר שצייר את תיאור החמניות... החמניות, מעיין. לא, החמניות, החמניות. החמניות, מעיין. זה כמובן, איך לא, בטהובן. אמרתי לך להקשיב לי. סמוד, כל הכבוד. אתה רואה? לא, גילי, יש לכם 1,000 שקלים, בקיצור, חבל על הזמן. כל הכבוד. תודה. אנחנו שאלה שלישית על 2,500 שקלים מזומן. זה שאלה שאם אתם מצליחים, הכסף כבר שלכם אם אתם רוצים. ניקח ונברא, מה אתה אומר? בוא נדע, תחשבו, תחשבו. עכשיו שאלה מי יודע את התשובה. מי יודע. אכן יודע. והשאלה היא, שימו לב, השלימו את שירו של עידן רייכל, מי זה קורא לך הלילה? מי זה קורא לך הלילה, רצים? מי לא ידע? מי ידע? אה, מי ידע? מי ידע? צריך לשים לב איזה... אוקיי. מי ידע? בוא נראה מה המחשב בחר לנו ואיזה מפורסמים יעלו עכשיו בגורל. המפורסמים, המקסימים שעלו בגורל הזאת, הזמרת, השחקנית, המנחה והמגישה אורנה דאץ. אוקיי. השנייה הזאת... השחקנית המקסימה לירית בלבן, שחקנית תיאטרון, וחברי הטוב, המנחה בערוץ הילדים ושחקן תיאטרון, טל מוסרי. טל מוסרי. אחד מהם בלבד ידע את התשובה הזאת. רק אחד ידע? אורנה דאץ. למה דווקא אורנה דאץ? היא זמרת. מה, זה מי שזמר, הזמר יודע את התשובה? לא יודע. כבר היה מקודם שאלה של הפוך על הפוך. הפוך על הפוך. דווקא היא יכולה לא לדעת את זה. טל מוסרי. אבל אולי עכשיו לא יהיה הפוך על הפוך. עם כל הכבוד לבלבן ו... לא, אם היא זמרת במרחב ערוץ 24, ואני הולכת אורנה דאץ. אנחנו נלך על אורנה דאץ. אורנה דאץ, טוב, מה אני... אתם רוצים מההתחלה אורנה דאץ, מה אני אשגע אתכם? טוב, יאללה, בואו נשאר נקפוץ לאורנה דאץ, נגמור עם זה. המתח הורס אותנו. ניקח את הכסף ונברח הביתה. יאללה, הולך. אורנה דאץ, מי זה קורא לך הלילה? לפי שירו של עידן רייכל, מי זה קורא לך הלילה, הקשיבי, מי שר וקורא לך הלילה, אתה לא יכול עליה, כי היא אלופה בשירים. אכן, אורנה דאץ, התשובה הנכונה, יש לכם 2,500 שקלים. עכשיו, אתם יכולים לקחת 2,500 שקל הביתה, לבזבז ולבלות וליהנות, או לתת לי, או להחזיר לי את זה חזרה. אני אשים בכיס, ללכת על 5,000 שקל בשאלה הרביעית. ברור שממשיכים. ממשיכים? ממשיכים, יאללה, מה זה? שאלה רביעית, 5,000 שקל, מי לא ידע את השאלה הזאת? עכשיו זה מי לא ידע. השאלה שאנחנו שאלנו את המפורסמים שלנו הפעם, היא, איכן התקיימו, משחקי המונדיאל של 2014. למה אני לא יכול לענות על זה, תגידי? אתם מאמינים שיש מישהו שלא ידע את השאלה ואת התשובה הנכונה? מי שלא אוהב כדורגל. אולי בחורה. מי שלא יודע את אוהב כדורגל, הוא אומר. אולי בחורה ואולי גבר. אולי גם גבר. יש כאלה שלא מעניין את המונדיאל. בוא נראה איזה מפורסמים המחשב מעלה לנו. אוקיי. אתם אמרתם אולי אישה וקיבלתם שתי נשים. מה שנקרא, המחשב לא פרייר. נכון, בוא נראה. רגע, הראשונה שנבחרה על ידי המחשב זאת דפנה דקל, כוכבת הילדים המקסימה והזמרת דפנה דקל. השני, הזמר המקסים עידן יניב.
והשלישית, הקומיקאית, הכותבת, התסריטאית, ליטן שוורץ. נכון. דני, אני יודע שמשחק כדורגל עם החבר'ה, לא כדורגל בזה. אין מצב שהוא לא יודע. אני פוסלת אותו. אתה אומרים בטוח, עידן, אני יודע. כאילו נעזוב אותו כבר מההתחלה. תראה, חסר לו שלא יודע כדורגל, איפה היה מונדיאל השנה, וזה היה בברזיל, שכל העולם... גם אם הוא לא אוהב כדורגל, החברים שלו אוהבים, אין מצב שהוא לא יודע. אז אתם הולכים, כמו הסטריאוטיפ, על הבנות. כן. אנחנו הולכים על הבנות. למרות שאני בחורה ואני ידעתי. את בחורה מקסימה. תודה. מי זה אבא שלה? אני חושב שאני אלך על דפנה דקל, לא קובר. למה, אני אעשה לך חשק לספורט? כן, זה רק ספורט. יכול להיות, אבל מה, היא לא קשורה למונדיאל, מה... ליטל שוורץ היא סטנדאפיסטית, צריכה לדעת את כל מה שקורה ביום-יום הזה, גם היא בונה את עצמה לפי הדברים האלה, היום-יומיים. והיא חייבת לדעת. אני הייתי הולך על דפנה דקל. שהיא לא ידעה? שהיא לא תדע. ליטל שוורץ, אתם אומרים, היא ידעה. ידע. כן, היא אמורה לדעת. קומיקאית, שחקנית, סטנדאפיסטית, היא עושה בדיחות, צריכה לדעת. כן. היא גם חיה הרבה עם בנית. ליטל שוורץ, איפה התקיימו משחקי המונדיאל 2014? שאלה קלה מאוד. היכן התקיימו משחקי המונדיאל של 2014? ברזיל. יש! הכסף עוד לא אתלכם בכיס. אולי עשינו לכם הפתעה עם עידן יניב. למה שחסר לו? אין מצב. למה חסר לו? מה, דבר כזה, כדורגל ברזיל הוא לא... אתה מכיר אותו בכלל? לא, שלום שלום, לא יותר מזה, אבל לא חושב, אני חושב שזה, לא... אתם אמרתם, כוכבת הילדים דפנה דקל והזמרת לא ידע איפה התקיימו משחקי המונדיאל השנה. לא ידע על ברזיל, איך אפשר לדעת? 5,000 שקלים בכיס שלכם, אולי, אם אכן דפנה דקל לא ידע. דפנה לה, האם נתת להם 5,000 שקל? משחקי מונדיאל 2014 התקיימו בספרד? יש! יש! כן, זה רק פה! היידה! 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 יש, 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 יש. טוב, זה קצת קרוב, ספרד, זה, דברי. מה זה קרוב? מה זה קרוב? טוב. יש לכם 5,000 שקלים. קניות שלך? בטח. את זה אני שומר, זה ה-5,000 השניים. אה, יש עוד. לא, יש עוד, מה לעשות? יש פה 5,000 שקלים, שזה שלכם אם תרצו ללכת הביתה. אבל השאלה האחרונה, אם אתם מצליחים בה, יש לכם 10,000 שקלים פה, במזומן, הכל שלכם עכשיו הביתה. יש קאץ' בשאלה האחרונה? אין שום קאץ', יש יותר מזה להגיד לכם. אני גם מזכיר לכם, אני כאילו רומז לכם. יש לכם אפילו גלגל הצלה אחד שלא השתמשתם בו. יש לכם סיכוי טוב? הולך. יש כאן גם ברים וזה, יש ברים, יש אנשים. הולך, עיר תל אביב שוקקת חיים. הולך, הולך, הולך. עשרת אלפים שקל. עד הסוף. עד הסוף הולכים. עד הסוף, יאללה. טוב. השאלה האחרונה, אתם גם בוחרים אם זה שאלה של יודע או לא יודע. איפה הלך לנו הכי קל? בלא יודע. בלא יודע הלך לנו? כאילו... בוא נלך, לא יודע. הכי קל לשלול. מי לא יודע? כן. טוב, אנחנו נבחר את השאלה החמישית על 10,000 שקל. מי לא ידע? מי לא ידע? והשאלה היא, בסדרה סקס אמריקה גדולה יש 4 דמויות. אחת זאת סמנטה, שנייה קרי ושרלוט. שרלוט. והרביעית? מי היא הרביעית? שאלנו מי זאת הדמות הרביעית. וואי, אני לא יודע. אחת מ... או אחד מ... לא ידע. בוא נראה. איזה מפורסמים המחשב בחר לכם שיענו, או יותר נכון לא יענו, על השאלה הזאת. המחשב בחר לכם את המנחה, העולמית מ-MTV. היפה. היפה, המנחה היום בטלוויזיה, בערוץ 20. עדן הראל, השנייה שהמחשב בחר זאת לירית בלבן, הלוא היא נעמי כפית מהבורר ועושה עוד הרבה דברים. וטל מוסרי, מנחה בערוץ ילדים ושחקן וחבר יקר, אחד מהם לא ענה את התשובה הנכונה הזאת, הוא לא ידע להגיד. שזה טל מוסרי. עדן יודעת. עדן יודעת, כן, כן. לא בגללך, עודם. לא, לא, היא אישה מאוד חכמה, והיא יודעת. היא חכמה, והיא גם כנראה מכירה את הסדרות האלה. גם ירית, אני חושב שזה סדרה של נשים. למה, לפי מה אתה חושב? היא סדרה של נשים, אני לא יודע. גם גברים רואים את זה. אין, אבל זה יותר של נשים, מור. וואי, שאלה לא קלה, עודם. האינסטינקט הראשון שלך בפה זה לירית בלבן, רק תזכרי את זה. מה, שהיא לא יודעת? כן. אנחנו שואלים פה מי לא ידע. בוא נלך עליה. בוא נלך עליה, נו, מה זה משנה? אוקיי. אם אנחנו נופלים עכשיו... אנחנו יש לנו עוד גלגל הצלה. יש לנו גלגל הצלה. יש גלגל הצלה, אתה תגיד. טוב, נו, אנחנו הולכים על לירית. אני... לירית בלבן. אני לא אמתח אתכם דרך טל ודרך אשתי תמועית עדן. אני ישר אקפוץ למה שאתן אמרתם שלירית לא ידע. יאללה. נעמי כפית, את אמורה לא יודעת, אבל אולי את כן יודעת מי הדמות הרביעית בסקס ואמריקה גדולה.
וואו, אמרתי לך, אני לא טובה בשמות. קרי, זאת הראשית, נכון? סמנטה, שרלוט ו... לא, את לא יודעת. אבי את חול. לא יודעת, לא יודעת. אני אומר לך, יש לך ילדה טובה! תשמעי, יש לך אינסטינקטים של... לא יודע מה. מה זה שלחתי את המשבר? חברים, זו שאלה קלה. אתם יודעים מה התשובה? לא. קודם כל תדעו את התשובה. בואו נשמע. מירנדה, מירנדה. הג'ינג'ית. מירנדה, הג'ינג'ית. התשובה נכונה היא מירנדה. אמרתי לך. אוקיי, חברים, זה הזמן להוציא את הכסף האמיתי. 10,000 שקל, מור, יש לך קניות, חבל לך על הזמן. 10,000 שקלים, אתם יכולים לספור את זה, יש פה 200, יש פה 100, יש פה הכול. זה אמיתי או סתם? אמיתי לגמרי. מה זה, לוקחו את זה, תהנו ותבלו. יש! אתם השארתם גם פה איזה אימא, לא? כן, יש, יש! זה יכול לאימא. יש לך עכשיו קניות בכל החודש, מור. יאללה, בואי, בואי, נלך. יש! ביי, ביי, התראות.